סימבולי. היום זה 28 לחודש. היום כל הנכים מקבלים קצת הנכות שלהם. ישנם נכים כאלה שקצת הנכות שהם מקבלים אותה נגמרת. אין כבר כלום. אנחנו, אנשי הפורום, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אנחנו אנשי הפורום, אין לנו דאגות של פרנסה. אנחנו באים למען כלל הנכים, ואנחנו באים למען כלל האזרחים של מדינת ישראל, ואני אומר את זה בפה מלא. אף אזרח במדינת ישראל אינו מוגן, אין ביטוח. כולכם עשויים להיות נכים ביום מן הימים. גם אנשי התקשורת, שכל כך בטוחים בעצמם, גם אתם מסוגלים, אין ביטוח. אין ערבות לנכים. אין ביטוח נכים. גם אותו איש תקשורת שיש לו, בבית יש לו משפחה, הכל מוגן, יכול לצאת לו מחר ילד פגוע. אף אחד לא בטוח. ולכן, שהיום אנחנו מראים את הצעקה הזאת, אנשי התקשורת צריכים להיות פה, ולא שם. ולא לחפש עניינים אחרים, או רכילויות אחרות. פה זה החברה. אנחנו החברה החברתית של האנשים. אנחנו בפורום הזה, אין לנו דאגות. מבחינת האוכל שלנו, הפרנסה שלנו, היא מובטחת. אנחנו יוצאים למען כלל הנכים בישראל. אנחנו דואגים לכם, אתם הנכים, אתם האזרחים. אנחנו רוצים שאתם לא תיפלו. לא תיפלו למטה. ואם אתם חושבים שאנחנו עושים או משהו מביאים מעצנו והתקציב שלנו, אתם טועים. ביחס לקצבת הנכות, אני יודע שנכה נמצא הכנסה. ולכן היה עדיף שמדינת ישראל, כפי שעשינו ב-2010 להפגנה, בנושא קצבת הנכות, הייתה צריכה לעלות לנו קצת הנכות לקצבת המינימום, לשכר המינימום של כל עובד בישראל. בנוסף לזה, אני רוצה להגיד, אנחנו מייצגים בעיקר את הילדים הנכים. והילדים הנכים, אני יכול להגיד לכם שאני למעלה מ3-4 שנים נמצא בתוך הארגון הזה, ואני רואה את הילדים הנכים האלה, ואני רואה את האהבה שלהם, ואת כל העבודה שאנחנו עושים למענם. אני מתמלא ראשון. אני נכה עבודה, אבל אני רוצה להילחם ואני אלחם בשביל כולכם, ובמיוחד בשביל כלל ילדי ישראל הנכים. אני אתן את רשות הדיבור למנכ"לית שלי, שהיא יודעת טוב מאוד את כל עקבי אכילס של המדינה ביחס לילדים נכים. בבקשה, דפנה. שלום לכולם. טוב, ארגון אהבה בעצם קם על מנת, ארגון אהבה קם מתוך מטרה לדאוג לצרכים של ילדים נכים ובוגרים נכים. ואני רוצה להגיד לכם שמדינת ישראל, שנת 2012, עדיין לא יודעת להכיל ילד נכה ומשפחתו. ילדים נכים ומשפחותיהם מקבלים יחס מזלזל, יחס מביש ממשרדי הממשלה. כל הזמן יש את ההרגשה הזו שצריך להתחנן כדי לחיות בכבוד. קם דור חדש. אנחנו אימהות ואנחנו לביאות, ואנחנו הולכים להילחם על הילדים שלנו. אנחנו לא נוותר. אנחנו מאוגדים. אנחנו נעשה הכל כדי שקולנו יישמע. אנחנו שקופים לחברה ולממשלה, ואנחנו לא נהיה יותר כאלה. אנחנו נעשה הכל, אני אישית אעשה הכל, כדי שאני אמות, אני אדע שהבן שלי יש מי שדואג לו. היום אני לא יודעת את זה. אנחנו נצא למאבק הזה ביחד כולנו, ב2/7 בשעה 5. באמת חשוב שכל אחד יגיע ויעביר הלאה. פתחנו גם קבוצה מאוד גדולה בפייסבוק, וכדאי מאוד להיכנס ולהריץ אותה כל מי שיכול. זה כלי תקשורת נהדר, ואני מאוד מאוד מקווה שנצליח. בנוגע לבעיות של הילדים, אנחנו הולכים להיאבק קודם כל על קצבת השר"מ. קצבת השר"מ זאת קצבה שמקבלים אותה היום נכים בוגרים,
מעל גיל 18 וילדים לא מקבלים אותה. עם הקצבה הזו מממנים מטפל סיעודי. למה ילד בן 17 לא יכול לקבל את הקצבה הזו וילד בן 18 כן? אני שואלת איפה ההבדל. למה הבן שלי, בן 8, שוקל 30 קילו, אני לא יכולה לקבל עזרה כדי לקלח אותו, וילד בן 18 כן צריך לקבל עזרה? למה? למה אנחנו לא יכולים לצאת לעבוד שכל שני וחמישי ילדים שלנו חולים? אם היה לנו עזרה בבית, היה נשאר איתם. קמנו, באנו למדינת ישראל, חגי, אתה יכול לשים את זה? כן? באנו למדינת ישראל, אמרנו להם, הבאנו טבלה מפורטת, ונתנו אפילו את חיסכון המדינה בנושא. עד כמה כדאי לתת להורים לצאת לעבוד? עד כמה כדאי לא לשלוח ילד למוסד? הלוא אנחנו מתפרקים, ההורים מתגרשים, ואת אף אחד במדינה זה לא מעניין. ומה קורה אם הילדים האלה נשלחים למוסדות? המדינה משלמת עבורם 17,000 שקל בחודש במוסד, ויותר. ואנחנו מבקשים קצבה למטפל, שהיא בסך הכל 4,000 שקל, ואת זה המדינה לא רוצה לתת לנו. אז נכון, הוסיפו לנו עכשיו, הייתה תוספת של 500 שקלים. אבל מה זה נותן לי אם הטיטולים של הבן שלי עולים 1,500 שקל בחודש? במה זה יכול לעזור לי? עוד נושא זה משרד הבריאות. לצערי, משרד הבריאות לא משתתף בהמון מכשירים שהם שיקומיים ואביזרים שיקומיים לילדים נכים. אתם תתפלאו לשמוע, אבל אפילו ילד שלא מדבר והכלי היחידי שלו לתקשר הוא מחשב תקשורת, גם את זה המדינה לא משתתפת ולא מממנת. מחשבים כאלה מגיעים ל100,000 שקל, והורים משלמים, הולכים ולוקחים הלוואות ומכיסם משלמים. עמידונים, שהיום פיזיותרפיסטים ממליצים להעמיד ילד בעמידון בשביל לא לעשות ניתוח. אף אחד במדינה לא קיבל מימון. ההורים לוקחים הלוואות ומשלמים את זה. זה ביזיון. זה לירוק לילדים בפרצוף. זה להגיד לילד, אם יש לך הורים עשירים, אתה תתקדם ואתה תחיה, ואם לא, אז לא. בנושא החינוך, אנחנו יודעים על ילדים שנמצאים בבית, ילדים עם פיגור קשה, ילדים עם נכות מאוד מאוד קשה, שמשרד החינוך אומר, אנחנו לא יודעים להכיל אותם. לא יודעים להכיל ילדים עם פיגור קשה. אמהות מפסיקות לעבוד ומטפלות בילדים האלה בבית, ומגיעות למשברים נפשיים. ועוד הפעם, את אף אחד זה לא מעניין. אתמול אבנר פגש את שר החינוך בכנסת, במסדרונות, ואמר לו, תקשיב, יש לי בעיות בחינוך המיוחד, יש ילדים בבית. אז השר אמר לו, אם מצטער, אני לא מתערב בחינוך המיוחד. אז אבנר אומר לו, מה זאת אומרת? הוא חשב שהוא צוחק. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לו, יש לי גם ככה על הראש, אני לא מתערב בחינוך המיוחד. אז למי נבוא בטענות אם השר עצמו אומר שהוא לא מתערב? כל מדינות העולם דוגלים בלשלב ילדים בחינוך הרגיל, ילדים שיכולים, מדינת ישראל לא יודעת לעשות את זה. ילדים נכשלים בגלל זה. אנחנו נצא למחאה הזו ואנחנו לא נוותר ואנחנו נילחם ונעשה הכל כדי שזה לא יקרה גם לדור הבא. תודה.